מדינת ישראל היא לא קלאסית לגידול אבוקדו. אנחנו כל חורף הטמפרטורות יורדות פה לסביבות האפס ולפעמים מתחת. כל קיץ הטמפרטורות עולות כמעט ל-40 מעלות. בגלל התנאים הספציפיים במדינת ישראל, השקעה זה 80% מההצלחה או כישלון של הענף הזה. כשאנחנו באים לבחור את הספק שיספק לנו את מערכות ההשקעה, אז קודם כל אנחנו מתמקדים בפרמטרים הטכניים ובאיכות של המערכת. תחום העצים, אתה נוטע עכשיו, אתה מתחיל להרוויח עוד 7-8 שנים, אז זה ממש, אתה צריך להיות מאוד אופטימי. נטפים פשוט עשו לנו את כל הפרויקט, זה לא רק טפטוף, זה כל הפרויקט מאלף עד תף. נותן לנו פתרון גם עם האיכויות מים הקשות שיש לנו, והטפטפות לא נסתמות. מבחינתנו מערכת השקיה זה לא שגר ושכח, זה כל התכנון, כל ההגדרות של הצרכים של השטח ומציאת פתרונות מתאימים לבעיות שיש פה, ולאחר מכן ללוות את המטע הזה גם בהמשך. כשאנחנו שמים טפטוף במטע אבוקדו, אנחנו מסתכלים על מטע ארוך טווח, מטע עם פוטנציאל כלכלי מאוד גבוה, ולכן חשוב לנו לשים מערכות טובות שמחזיקות מעמד הרבה שנים, כדי שהטפטוף יהיה מוגן גם מהשפעות אקלימיות, גם מנזקים מכניים מהסביבה, וייתן לנו רציפות לאורך השנים ויציבות. הסיבה שאנחנו עובדים נטפים זה שהם חברה מובילה בתחום ההשקעה לא רק בארץ אלא בעולם. זה עובד, המוצרים עובדים. אנחנו לא מתפשרים היום על תנאי הגידול, כי למדנו שאם אתה מתחיל לעשות כל מיני פשרות בעניין הזה, אתה בסוף משלם את המחיר ביבולים. במחשבה קדימה, 5 שנים קדימה, היינו מאוד רוצים להגדיל את האבוקדו, למטוע עוד. האבוקדו עכשיו מסגשג, שנים מאוד מאוד טובות. אנחנו מעריכים שבאביב הקרוב אנחנו נגדל בעוד איזה 1,000 דונם, וזאת פחות או יותר המגמה שלנו.